שלום לכולם, היום אנחנו בלייב תטא הילינג. מה עוצר אותי מלחיות את הייעוד שלי? וזה לא ממש מה שחשבנו. אז איזה כיף שהצטרפתם אליי, אני מיכל, אני מטפלת אנרגטית ואני מורה לתטא הילינג. אני מטפלת גם בתטא הילינג וגם בעוד מגוון שיטות אחרות. ואני עושה אחת לחודש לייב עבור הקהילה שלי. ממש ממש במתנה ממני, אני מעבירה פה ידע מאוד מאוד חשוב, ואנחנו עושים בהמשך גם תרגול מתוך התטא הילינג, אז שתדעו ככה מה הולך לקרות. אני מקווה שכולכם בטוב ואתם איתי. אה, מאוד חשוב לי ככה לדבר על הנושא הזה, כי זה נושא שהוא לעתים יכול להיות מאוד מאוד כבד. אנחנו שומעים ייעוד ואנחנו מאוד נלחצים, מה הייעוד שלי? אז באמת הרבה אנשים שואלים את עצמם, מה הייעוד שלי בעולם הזה? ומה באתי לעשות פה? והרבה פעמים אנחנו חושבים שהייעוד הוא משהו חיצוני, או שזה איזושהי עבודה מסוימת, או שליחות גדולה בעולם, או איזשהו מקצוע מסוים, אבל האמת שהייעוד הוא לא מה שחשבתם. או שאתם יודעים, אבל בואו נראה אם אתם יודעים. ייעוד הוא לא עבודה או תפקיד ספציפי. הוא גם לא משהו שאנחנו פתאום מוצאים כזה יום אחד, אוקיי? אז אתם שואלים את עצמכם, אז מה זה באמת ייעוד? אז לכל נשמה יש כוחות מיוחדים, כוחות פנימיים מיוחדים שהיא מגיעה איתם לעולם הזה. יש לה כישורים שהיא מגיעה איתם, ויש לכל נשמה, לכל אדם, סיפור חיים ייחודי, אוקיי? ועכשיו אנחנו נדבר על זה. הייעוד שלנו ממש מתגלה דרך כל אלו, דרך שלושת הדברים האלו. אנחנו לא צריכים לחפש את הייעוד, אנחנו ממש מגלים אותו תוך כדי החיים. בואו נבין. רוב האנשים חושבים ייעוד זה משהו שאנחנו כזה מחפשים ואנחנו מגלים אותו, אבל הרבה גישות עמוקות, למשל כמו בקבלה, אני מכניסה פתאום עוד איזה גישה כי חשוב לי להדגיש את זה. בעולם הקבלה הייעוד הוא משהו שהוא נבנה דרך תיקון שהוא חוזר. מה הכוונה? הייעוד של האדם נמצא במקום שהנשמה שלו מתמודדת עם חיסרון שוב ושוב ושוב. זאת אומרת, איזשהו מקום ריק שאנחנו מרגישים בו מאוד ריקנות, וזה איזשהו משהו שאנחנו צריכים למלא, אוקיי? עכשיו, הייעוד הוא לא איפה שקל לנו, וזה לא איפה שנמצא איזה נושא מסוים בחיים. זה הנשמה מגיעה ממש למלא ולתקן ולעבוד על נושא ממש מסוים או מצב מסוים בחיים. אתם יכולים שנייה להסתכל ולראות איפה יש לכם מקומות בחיים או נושאים מסוימים בחיים שאתם מרגישים ממש ריקנות שם ואתם רוצים למלא את זה, אוקיי? אז הייעוד יתגלה תוך כדי החיים. דרך הדברים שאנחנו עוברים, דרך המקומות שקשה לנו בהם, ודרך הכישורים שלנו. זוכרים? אמרתי קודם, הכוחות הפנימיים, הכישורים שאנחנו מקבלים עוד עם הנשמה, אז דרך הכישורים שלנו שאנחנו מגלים אותם תוך כדי החיים, בדרך. אוקיי? אנחנו לומדים לזהות במה אנחנו טובים, מה העולם שלנו משקף לנו, שממש אנחנו חזקים בו, מה אנחנו מרגישים שממלא אותנו, מה אנחנו מרגישים שעושה לנו כזה ריחוף ווואו, אוקיי? מה כיף לי, מה טוב לי לעשות, מה בא לי בקלות. סתם דוגמה, אצלי זה בישול ואומנות, יצירה, עיצוב, ריקוד, דברים שהם קלים לנו, שאנחנו פשוט מוכשרים בהם.
ואנחנו ממש מגלים אותם תוך כדי החיים, אנחנו לא יודעים אותם מההתחלה, אנחנו מגלים את המתנות שלנו תוך כדי. עכשיו, הסיפור חיים שלנו הוא לא מקרי בכלל, של אף אחד מאיתנו. הוא ממש מוביל אותנו לאט לאט אל המקום שלנו בעולם. עכשיו, נכון אמרתי לכם שיש פאנץ', זה לא מה שחשבנו? הרבה אנשים חושבים שייעוד, כמו שאמרתי, זה משהו גדול, מפואר, אבל ייעוד דווקא מתגלה דרך המקום הריק הזה בתוכנו, דרך המקום הזה שהרגשנו חיסרון, ריקנות, כאב או תחושה של חוסר, ושם מתחיל התיקון. והתיקון הזה הופך להיות הדרך שלנו. אפשר לומר שהמקום שאנחנו מרגישים בו הכי ריקים, תסתכלו על מקום כזה שאתם ממש מרגישים בהכי נמוך, בהכי ריק, בהכי חסר, משם לפעמים המילוי של זה, הצעד הבא, זה בדיוק הדרך לייעוד שלנו. אבל לא אם נשאר שם, אוקיי? לא אם נשאר בחיסרון ובריק. אז עכשיו אני עוברת באמת איך אנחנו מגלים את הייעוד שלנו, באמת. כי זה דרך שני כיוונים. יש את התנועה שלנו בעולם, אוקיי? נכון, יש לנו חלומות, יש לנו יעדים, מה שאנחנו רוצים, מטרות, ויש גם תנועה אחרת. התנועה האחרת זה הדברים שמגיעים אלינו. ההזדמנויות, אנשים שבאים עם בקשות או דברים שנפתחים עבורנו, דלתות שנפתחות עבורנו בכלל בלי מאמץ. אז לפעמים הייעוד נמצא בדיוק בנקודת המפגש ביניהם, אוקיי? בין התנועה שלנו בעולם לעבר המטרות שלנו, לבין המקום הזה של אני רואה גם תוך כדי תנועה מה בא אליי. עכשיו, הנשמה מגלה את הייעוד שלה גם דרך הדבר שהכי מושך אותך, שהכי מושך אותך. ודרך, כמו שאמרתי קודם, הדבר שהכי קשה לך. וגם דרך הדבר שאתם לא מצליחים לברוח ממנו, שכל הזמן מגיע אליכם, כמו שהסברתי ממש עכשיו. העניין כאן הוא להישאר פתוחים למה שמגיע, כי לפעמים אנחנו כל כך נעולים על המטרות שלנו, על מה אנחנו רוצים להשיג בעולם. אני רוצה להשיג את העבודה הזאת, אני רוצה להגיע ללימודים האלה, אני רוצה לסיים את התואר הזה. אנחנו נעולים על הדרך הזאת, אבל אנחנו לא בפתיחות למה שמגיע אלינו תוך כדי. עכשיו, זה לא אומר שאנחנו צריכים לקבל כל דבר שמגיע אלינו תוך כדי, אוקיי? אבל אנחנו כן רוצים לבחון מה שמגיע ולראות אם זה מרחיב אותנו, אם זה נכון לנו או שלא. העניין זה להישאר פתוח. עכשיו, בתטא הילינג הגישה מדברת על divine purpose, זאת אומרת המטרה הנשמתית, ו-divine timing, תזמון אלוהי. ויאנה המייסדת של השיטה, מי שלא מכיר, ויאנה היא המייסדת של תטא הילינג, ויאנה סטייבל, היא המורה שלי למורים של תטא הילינג. ויאנה אומרת שכל אדם שמגיע לעולם הזה הוא מקבל מתנות ייחודיות ויכולת להביא אותם לעולם. היא אומרת שאנשים נולדים עם כישרונות מיוחדים שמבקשים להתעורר ולהתבטא בעולם. לפי התפיסה של התטא הילינג, הייעוד הוא הביטוי של המתנות שהנשמה הביאה איתה לעולם הגשמי. לכן אני מאוד אוהבת, ואני כל הזמן מדברת על אנשים, איזה כיף שאתם מוציאים את המתנות שלכם לעולם. ומי שלא מוציא, אני מאוד אוהבת לעזור לו להוציא את המתנות שלו לעולם. מאוד. ורציתי להגיד לכם גם, שהיא אומרת שאנשים נולדים עם, ויאנה,
אומרת שאנשים נולדים עם כישרונות מאוד מיוחדים, שהם ממש יכולים לבוא לידי ביטוי גם ב-divine timing, אוקיי? יש דבר שנקרא בתטא הילינג divine timing, תזמון אלוהי. זה בעצם רגעים בחיים שהנשמה מתעוררת למטרה שלה, ואז נפתחות הזדמנויות או הזדמנות להגשים את המטרה שלה. והבחירה של איך נגשים את המטרה, זה שלנו. הבחירה היא שלנו. הייעוד כבר קיים בתוך המתנות שהנשמה שלנו הביאה איתה לעולם, אוקיי? עכשיו, אני רוצה גם שנייה לדבר איתכם על זה שאני למשל, כשהייתי ילדה, אני חשבתי שאני הולכת לעצב בתים, שאני הולכת להיות יועצת פאנג שווי, אוקיי? ילדה, אני מדברת איתכם על יסודי חטיבה, בסדר? אבל החיים לקחו אותי לכיוון אחר, אני באמת הלכתי ללמוד עיצוב פנים ואדריכלות, והחיים לקחו אותי למקום של אימון כושר, עסקתי באימון כושר עשור, אימנתי קבוצות, ועבדתי בתחום הבנייה כעשור. אבל החיים, דרך כל החוויות שחוויתי, דווקא לקחו אותי כל הזמן לעזור לאנשים. זה המשמעות שהנשמה שלי רצתה, להפיץ אור, ליצור מרחבי התפתחות, להעביר ידע, להעביר את האור שלי החוצה. זה מה שהתבקש ממני כל הזמן, כי ראיתי שזה מה שאני עושה עבור אנשים, זה מה שאנשים ניגשים לקבל ממני ביום יום. אז לפעמים, רק כשאנחנו מסתכלים אחורה, אנחנו מבינים את הסיפור. עכשיו, יש עוד דבר שחשוב להבין, הייעוד לא נמצא במחשבות או בידיעה, הוא מתגלה דרך פעולה. אנחנו לא מגלים את הייעוד רק כשאנחנו חושבים עליו, וואי, מה הייעוד שלי? מה אני אמורה לעשות בעולם? תעזבו את זה. זה לא רלוונטי. אנחנו חיים את הייעוד שלנו צעד צעד, יום יום. אנחנו מגלים אותו תוך כדי תנועה בחיים. דרך הניסיון שלנו, דרך הטעויות, דרך הלמידה. אז יש את התנועה שלנו בעולם, ויש, אני מזכירה לכם את מה שמגיע אלינו. אז לכו על זה, אתם רוצים להשיג משהו, אתם רוצים את התואר הנחשף, אתם רוצים את הג'וב הנחשף, לכו על זה. אני הכי בן אדם של לשים מטרות ולהגשים אותם. באמת, יש לי רשימה כזאת של מטרות, של הגשמות, אני לא קוראת לזה מטרות, אני קוראת לזה הגשמות, של הגשמות שאני רוצה בעולם. אז תרשמו את ההגשמות שלכם, כי אני מבטיחה לכם שברגע שאתם שמים פוקוס על ההגשמות שלכם, זה 80% מתגשם, בסדר? אם אין חסימות בתת מודע. תנועו לעבר המטרות שלכם, אבל תישארו פתוחים למה שמגיע אליכם. אני בעצם אומרת שהייעוד מתגלה תוך כדי תנועה. תוך כדי דברים שמגיעים אלינו בתנועה הטבעית שלנו בעולם לעבר המטרות שלנו, לעבר מה שאנחנו רוצים. ואני רוצה שנעשה פה איזשהו תרגול קצר, אני רוצה שתביאו דף ועט לידכם, או שמי שאוהב לרשום בפתקים בטלפון, זה לא משנה, כי מיד אחרי התרגול אני רוצה שתרשמו לכם את התשובות שיעלו, שזה ימשיך להדהד לכם אחר כך. למי שלא מכיר, לתטא הילינג יש מדיטציה, שהיא בעצם מפת הדרכים שמחברת אותנו ליקום, למה שיצר את הכל, לאנרגיה הכי גבוהה. ואני רוצה לקחת אתכם עכשיו למדיטציה הזאת, כדי להתחבר למקום הכי גבוה, לתודעה הגבוהה, כדי לקבל ממנה תשובות. אז בואו תמצאו לכם ככה, מי שלא יושב במקום נוח, תמצאו לכם מקום נוח לשבת בו, או לשכב, תחברו אוזניות, מה שאתם צריכים, ותרפו את הגוף. קחו נשימה עמוקה, דרך האף, ונשיפה, עד שאתם מרוקנים את הבטן, את כל הריאות עד הבטן, וקחו עוד נשימה עמוקה, דרך האף,
ונשיפה. בנשימה הבאה, בנשיפה, אני רוצה שתרפו את כל הגוף, ממש תרפו את כל הכתפיים, תתחפרו ככה בכיסא שלכם בנוחות, תרפו את הידיים, את הרגליים, את הראש, ותראו איך אנרגיה מצ'קרת העין השלישית, שנמצאת במרכז המצח שלנו, יורדת מטה מטה בגוף, דרך הרגליים. האנרגיה הזאת יוצאת דרך כפות הרגליים, בצורה שהיא דמוית שורשים. האנרגיה דמוית שורשים יורדת מטה מטה לתוך האדמה, מטה מטה, עוד ועוד, לעבר כיוון ליבת כדור הארץ. האנרגיה מגיעה לליבת כדור הארץ ואוספת את הריפוי של עם האדמה. והשורשים מתחילים לעלות מעלה מעלה, חזרה, מעלה מעלה, דרך כפות הרגליים. נכנסים דרך כפות הרגליים. והאנרגיה עולה דרך הגוף, דרך הרגליים, דרך האגן, עוברת דרך כל הצ'קרות שהם מרכזי האנרגיה בגוף, עולה מעלה מעלה, ויוצאת מקודקוד הראש והופכת לבועה של אור, כדור אור יפהפה. כשאתם מכניסים את המודעות שלכם אליו, הבועה מרגישה בטוחה, שלווה, נעימה. וכשהמודעות שלכם נמצאת בתוך הכדור, הכדור מתחיל לעלות מעלה-מעלה, מעל המרחב שאתם יושבים בו, מעל המבנה, מעל הבית, מעלה-מעלה לשמיים, מעלה-מעלה לחלל, מעלה-מעלה דרך שכבות על גבי שכבות של אורות לבנים, מעלה-מעלה דרך שכבה דמוית אור זהוב שמרגיש כמו בית, דרך שכבה שנראית כמו ג'לי עם כל הצורות, צבעים, מספרים, תווים. כדור ממשיך לעלות מעלה-מעלה לעבר פתח שמתוכו בוקע אור לבן, דמוי פנינה מנצנץ. הכדור נכנס דרך הפתח וממשיך לעלות במרחב של האור לבן מנצנץ מעלה-מעלה, ועוד מעלה ועוד מעלה. וכל מה שיש סביבכם זה מרחב לבן מנצנץ. ולאט לאט הכדור מתמוסס, ואתם הופכים להיות אחד עם המרחב. אהבה מהמרחב הזה נטמעת בכל תא ותא, בכל מולקולה, בכל אטום בגוף שלכם. זהו מרחב של אהבה ללא תנאי. כשתרגישו מוכנים, אני רוצה שתשאלו שאלה אחת. השאלה היא, איפה בחיים שלי יש ריקנות כל כך גדולה שמבקשת תיקון, שמבקשת מילוי? איפה בחיים שלי יש ריקנות כל כך גדולה שמבקשת תיקון, שמבקשת מילוי? התשובה הראשונה שעולה זו התשובה, בלי ביקורת. השאלה השנייה שאני רוצה שתשאלו, איזה מקום בתוכי
מבקש להתבטא יותר בעולם? איזה מקום בתוכי מבקש להתבטא יותר בעולם? אל תחשבו יותר מדי, תנו לתשובות לעלות. ואני אמשיך מכאן. למי שמכיר, בתטא הילינג אנחנו מורידים תוכנות חדשות לתת מודע, תוכנות מיטיבות, שעוזרות לנו ליצור את המציאות שאנחנו רוצים ליצור. אז מי שמוכן לקבל את התוכנות האלה, שיגיד פשוט כן בלב, כשאני אומרת אותם. ומי שלא, לא חייב לקבל. אז תגידו כן, אם אתם רוצים לדעת מה זה אומר ואיך זה מרגיש. שאני יודע או יודעת שיש לי מקום ייחודי בעולם. מה זה אומר ואיך זה מרגיש? שאני פתוחה לגלות את הייעוד שלי. שאני מרשה לכוחות המיוחדים שלי, מאפשרת, וזה בטוח עבורי, לאפשר לכוחות המיוחדים שלי להתגלות. שאני יודעת מה זה אומר ואיך זה מרגיש, וזה בטוח עבורי ללכת בדרך הנשמה שלי. שאני פתוחה לראות את ההזדמנויות, או פתוח לראות את ההזדמנויות שמגיעות אליי. שאני יודעת מה זה אומר ואיך זה מרגיש שהחיים מובילים אותי למקום הנכון עבורי. ושאני פתוחה למה שמתבקש ממני בעולם. ומרגיש לי נכון. שזה אפשרי עבורי לזהות מה מתבקש ממני בעולם ומה מרגיש לי נכון. קחו נשימה עמוקה, נשיפה. תוך כדי שאתם במרחב הלבן מנצנץ, תגידו תודה על חיי. ואני מבקשת שכל שינוי שקרה לכם כאן, יהיה לטובתכם הגבוהה ביותר, ושאתם יודעים לזהות את עצמכם אחרי כל השינויים. אחרי כל התוכנות החדשות שהוטמעו לכם בתת מודע. וכשתרגישו מוכנים, תגידו תודה על חיי, ותפקחו את העיניים. מי שחוזר שיעשה לי סימן, אני רוצה לראות שכולם פה. כן, אז ככה, אם אני מסכמת, ייעוד זה משהו שמתגלה דרך החיים שלנו. דרך הסיפור שלנו, דרך הכישורים שלנו, דרך התנועה שלנו בעולם. דרך מקומות שבהם אנחנו מביאים תיקון, למדים שיעורים. זה לא איזשהו יעד נחשף. תחיו ותוך כדי תנועה אתם תגלו עוד ועוד דברים שנפתחים. ואני רוצה גם להגיד
שמתוך המקום שלי שאני אוהבת להאיר באנשים פוטנציאל ולעזור להם לממש אותו, בדיוק את הכוחות המיוחדים האלה, בשבוע הבא אני מעבירה וובינר ממש מיוחד, שאנחנו נדבר על איך לזהות את החסמים בתת מודע, שיכולים לעצור אותנו מלחיות את הפוטנציאל הגבוה שלנו, ואיך שיטת תטא הילינג מאפשרת לעבוד עם האמונות האלה וליצור שינוי אמיתי, שינוי מיטיב בחיים שלנו. ואני גם אדגים שם איך אנחנו מזהים אמונות מקבילות באמצעות בדיקת שריר. ממש פיזית, איך אנחנו מזהים את זה. אני אפרסם בהמשך את התאריך, פשוט אנחנו בימי מלחמה לא ברורים, אני ארגיש אינטואיטיבית מה התאריך המדויק. זה בטוח יהיה בשעות הערב, בין 8:30 ל-9, ואני ממש ממליצה לכם להצטרף. אני אתן שם כלים אמיתיים לזיהוי אמונות מגבילות, זה משהו שהלוואי והייתי יודעת אותו לפני כמה שנים, לפני שלמדתי תטא הילינג. ומי שמרגיש שהוא צריך חיזוק, יש לי כמה מקומות פנויים, זמנים פנויים בקליניקה. אתם ממש מוזמנים ליצור איתי קשר ולתאם סשן, אם זה נושא שככה נגע בכם ואתם רוצים לעבוד עליו ולהתקדם בו. יש לכם שאלות? אם יש שאלות אני ממש פתוחה לענות, אשמח לענות. אוקיי, אז תודה למי שהשתתף, ונתראה. ביי, שיהיה ערב נעים, שקט, שלו.